אז תדרכתי את החבר'ה, טיסת אימונים, בטייסת קוראים לי, הבאז כבר שנים, מבטה מעריץ, הדריכות בשיאה, ואז בא האסון. צ'ופצ'יקון, הפתעה! הופה, אשתו של צ'ופצ'יקון! החזון שלי, אני פישלתי נורא, מה חשבתי לי? את קיצצת את כנפיי, אני שבר כלי. מצטערת, סלח לי ונתפייס. תכיני לצ'ופצ'יקון הנמס. דברים נראים אחרת כשיושבים על כוס קפה. קפה נמס עלית, בדיוק, כמו שאני אוהב.